אלה השירותים של הנוח'בות, אין לכם כזה בבית. אסלה תלויה, מה שנקרא, הכל חדש, נרוסטה, יש שם גם אגב מתקן מיוחד לניגוב ידיים, מה לא עשו להם שם? עוד מטלה לפרט לנו יותר את מה שהם קיבלו. זה הסיפור הזה. אתם רואים שוב? זה המתקן של הנוח'בות. מה רע? איזו אסלה? למה הם צריכים להיות בבית? עדיף להם להיות שם. פשוט בלתי נתפס, אבל עכשיו תתעצבנו עוד יותר. אנחנו מדברים על שדה תימן, נכון? אז בואו תראו מה קורה באמת בשדה תימן לחיילים שלנו. הנה. זה הבול פגיעה של החיילים שלנו באותו מקום. חיילי צה"ל מקבלים בול פגיעה, הנוח'בות הרוצחים, האונסים, השוחטים, החוטפים, אלה שיורים בשבויים שנמצאים אצלהם בידיים, בחטופים. כן, הם מקבלים שירותים מהסרטים של בית מלון, והחיילים שלנו, תראו את ההשוואה. צד ימין חיילי צה"ל, צד שמאל רוצחים, מחבלים, מטורפים. בלתי נתפס. חשיפה של אלה וגם התמונות האלה, שאיך נראה אצל החיילים שלנו, הלל ביטון רוזן מביא לנו לראשונה. הלל, לילה טוב. לילה לא פשוט, בועז. לא פשוט בכלל, וגם חיילי צה"ל זועמים והעבירו לך את התמונות האלה. תראה את ההבדל. מה אני יכול להוסיף על מה שאמרת? אין לי הרבה. אני רק אקריא מה שכותב לי לוחם מילואים שנמצא ממש ברגעים אלה בשדה תימן, ואומר לי את הדברים הבאים. אנחנו פלוגה שיושבת בשדה תימן במתחם אוהלים. באמת שהצבא דואג לנו, ואנחנו בסך הכל במצב טוב, ולא מתלוננים מבחינת התנאים. הערב פורסם שמשפצים לנוח'בות את תאי השירותים, ושירותים מפוארים, והחבר'ה פה היו בשוק. אנחנו, סליחה על המילה, עושים את הצרכים בשירותים הכימיים, בזמן שהמחבלים האנסים האלה יעשו את הצרכים בשירותים מפוארים. סימן שאלה, וזה גורם למשבר אמון גדול בין הלוחמים שלנו, שכרגע משרתים שם במילואים, לבין כמובן הדרג הפיקודי. אגב, דובר צה"ל מסרב להגיב לדברים בועז נכון לרגע זה, זה כמובן פורסם במהדורה המרכזית. עברו כבר המון שעות, אני פניתי באחת בצהריים לדובר צה"ל, אבל הוא בוחר לסרב להגיב לדברים האלה, וזה פשוט מקומם. פסיכי מה שקורה כאן, סליחה על המילה, אין לי מילים אחרות, פשוט פסיכי מה שקורה כאן, זה לא נתפס הדבר הזה. אגב, לפני שאני אשאל אותך עוד שאלה, אני רק קורא לארגוני ימין, תגישו עתירה על התנאים של חיילי צה"ל. אני רוצה לראות מה תהיה התשובה של בית המשפט, של בג"ץ בעניין הזה. תגישו עתירה על התנאים של חיילי צה"ל, בדיוק באותו מקום. בוא נראה. אני חושב שתהיה להם בעיה לענות אחרת. בוא נראה. ואולי אז דובר צה"ל ימהר להוציא איזה משהו, כי אחרת יעלה להם הרבה כסף לשפץ את הכל. פשוט בלתי נתפס. הלל, מה עוד במתקנים שם? כי אני רואה שם איזה גם, ראיתי איזה משהו לידיים, וכל דואגים להם, בית מלון. נכון, נכון. אז באמת, כמו שאתה אומר, אנחנו מבינים שלא זאת בלבד, מדובר פה רק באסלות. כפי שפרסמנו, מדובר במיטת קומותיים, שתהיה בכל תא מחבלי חמאס, ובנוסף גם מזרונים דומים מאוד למה שישנים עליהם לוחמינו, כאשר הם נמצאים בשטח ישראל, כן? אני לא מדבר על זה שלפעמים גם ישנים על אספלט או על אדמה בלב שטח האויב. אם בכלל ישנים, הדבר הזה באמת מעלה שאלות. בסופו של דבר הייתה פסיקת בג"ץ, צריך לשפר את תנאי כליאתם של מחבלי החמאס. בהתאם לכך יש פה כנראה מישהו בצה"ל שבחר להפריז. אגב, מי שמשפץ ועושה את העבודות בינוי האלה, בועז, הם לעתים קרובות גם ערבים מיהודה ושומרון, שאותם קבלנים... למה לא? אתה יודע מה, אני גם לא אתפלא אם האסלות מגיעות מטורקיה, במדינה הזויה הזאת. הכל יכול להיות. למי שמתבלבל, מה שאתם רואים על המסך או לא מבין, צד ימין חיילי צה"ל, צד שמאל נוח'בות, מחבלים רוצחים, שמקבלים תנאים של בית מלון, וחיילי צה"ל שירותים קימיים, בול פגיעה, פשוט בלתי נתפס מה שאנחנו רואים, בלתי נתפס. החיילים שלחו את זה ללוחמי המילואים שפשוט רותחים מזעם. תראו את ההבדל. לא נתפס, באמת לא נתפס. אני לא מצליח להבין את זה. אני לא מצליח להבין את הטמטום הזה שקורה כאן במדינה. אז לפי מה שאתה אומר, דובר צה"ל עדיין לא מתייחס ולא מגיב לעניין הזה. כן, בחרו שלא להגיב לדברים. עצוב מאוד. נקווה שתהיה בחירה מחדש, שראש ועדת חוץ וביטחון, יולי אדלשטיין, מגיב מיד לדברים, ואומר בושה וחרפה שיש לנו כרגע מחסור בכספים לשיפור מערכת הביטחון, והכספים יוצאים עשרות אלפים על אסלות למחבלי חמאס, צריך לעשות בדק בית,
מקווה שבאמת יהיה שינוי. כן, אגב, כל אלה שמפגינים בעד שחרור החטופים, כולנו בעד שחרור החטופים, אבל אלה שאומרים שזו ההפגנה, צריכים להפגין בדיוק נגד העניין הזה. מה אתם נותנים למחבלים את התנאים האלה? אבל זה לא קורה. הלל ביטון רוזן, תודה על העדכון החשוב הזה, זה רק יעזור בסופו של דבר לחיילים שלנו. תודה. ככה לא מנצחים טרור, ככה לא מנצחים במלחמה, וככה לא אמור לראות מתקן שהייה של מחבלים שרצחו ואנסו תינוקות, נשים וחטפו, וככה נראה פשיטת רגל של, אתה יודע, מוסרית כלפי החיילים שלנו, כלפי אזרחי מדינת ישראל. יריקה בפרצוף. וזה פשוט בושה וחרפה. על האירוע הזה, הרמטכ"ל היה צריך לעמוד ולתת הסברים, לא להתחמק לדובר צה"ל. דובר צה"ל לא מעניין. רמטכ"ל, ראש המערכת הזאת, הוא זה שצריך... תחשבו מה חושב אותו מתקין מיוש ערבי, שהוא מתקין לנוח'בות וצוחק, הוא רואה את השירותים מימין של חיילי צה"ל. אתה מחפש דרך להבהיר רעיונות מורכבים, אנחנו מדברים על משבר ערכים, אנחנו מדברים על זה שאיבדנו את הכיוון, שאנחנו מדברים על קונספציות, בסוף אתה צריך תמונה אחת שמסבירה לך את הכל ברגע, וזאת התמונה הזאת, ואני רק רוצה להגיד לך שברקע מהדהד זה שהעם הזה, כל העם לא מתפקד כבר יומיים, אחרי שרצחו לנו 6 חטופים בשבי, ואז אנחנו צריכים לראות את התמונות האלה.